גבירותיי ורבותיי, השאלה הבאה באמת לאיש שהפך לתופעה, לדעתי. אורי שמיר, אורי קוגלר. תראה, אתה בכלל הגעת ממוזיקה, אם אני זוכר טוב. ואיך קרה שהגעת, איך בכלל הגעת לאודישן לעניין של קוגלר ינקול? אתה בטח זוכר את זה, אבל מעניין אותי, אתה בכלל תיארת לעצמך כמה הדמות הזאת תהיה איקונית? כי זה באמת, אני בטוח שעד היום, כשאתה מסתובב ברחוב, מה אומרים לך? אני לא מאמין. זה הרבה מעבר לכל הציפיות שהיו לי. אתה צודק, אני למדתי מוזיק בארצות הברית, חזרתי ארצה, לא היה לי עבודה. אמרתי, למה שאני לא אשחקן? הייתי המון סרטים. אז איכשהו, לא, הייתה לי גם ככה קצת נטייה, הייתי תמיד בחוג דרמטי, עשיתי כמה סדנאות, לא למדתי מסודר, אבל כן היה לי ככה איזשהו חיבה לנושא הזה. הלכתי, האחריות הבאה היא המון חוצפה, ושכנעתי סוכנת, היא שאלה אותי באמת, למה אתה חושב שאתה יכול להיות שחקן? אמרתי, הייתי המון סרטים, מה אתה מדברת? אני מכיר את כל הסרטים. ובסופו של דבר השתכנעה, והבאתי תמונות. אני חושב שגם בתקופה היא קצת חיפשו פרצופים חדשים, ככה התעייפו קצת מאותם שחקנים, אתה אומר משהו, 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 משהו. והגעתי אז לאודישן. הגעתי די מוכן, כי היה לי דורת לי שהכרתי, שככה איכשהו התלבש לי על הדמות. עשיתי את האודישן, ואני חייב לי הכול, ולאבא שלך את כל זה שאני פה היום, זה באמת התכונה. לא יודע, הייתי עושה כל מיני דבר, אני כתב פה רואה לי את כל הדיבה על התפקיד הזה. נורון מאיראן אומר פה שתתן את המשפט שלך, של אני לא מאמין. אני לא מאמין! איך נולד המשפט הזה, אני לא מאמין? הוא לא היה כתוב בתסריט. יום הצילומים הראשון, ליהודה היו כל מיני אמונות טפלות. מתחילים צילומים בימי שישי. ימי שישי, היום כבר לא מצלמים, אבל פעם היו מצלמים ימים קצרים. אמרתי לו, למה יום שישי? אתה משלם על יום שלם ואתה מקבל חצי עבודה. הוא אומר, יום שישי, יום טוב, לפני שבת, רגוע, ומכניסים את הסרט. לא, בבקשה, בסדר, זה כסף שלך. וזה היה יום צילום בלי יהודה. היה אורי והייתה אלונה קמחי במשרד עורכי דין. והיא אומרת לו, אני מתפטרת או משהו כזה, או אני הולכת להגן עליו. והוא אומר, אני לא מאמין, עכשיו. זה היה יום צילום ראשון. קצת חוסר ביטחון, גם שחקן לא מקצועי, גם היא לא הייתה ממש מקצועית. אז עשינו הרבה טייקים. וכל פעם, אני לא מאמין, אני לא מאמין. כזה כבר בהפסקות, הצוות הטכני מסתובב ואומר, אני לא מאמין, אני לא מאמין. ואחר כך, כשיהודה בא וששאל אותי איך היה היום הזה, היה שם משהו שהתפשט, אני לא מאמין, אני לא מאמין. אז הוא אמר, בוא נעשה מזה running game. וככה נולד, אני לא מאמין. היה לי חבר, יש לי חבר עדיין, שאתה יודע, אנשים אומרים, אתה ספר לי משהו, מה אתה אומר? אמרתי, אני לא מאמין, אני לא מאמין. אז ככה זה נדבק בי ויצא ככה, חבל על הזמן. תשמע, אנחנו עוד מעט נסיים את הפאנל, אבל יש לנו עוד כמה דברים לפני, ואחד הדברים, כמה חליפות אתה חושב נהרסו במהלך הצילומים, כמה חליפות, והדבר היותר מעניין, מעבר לחליפות, כמה טייקים היו של כי באבא גנוב אחד היה לך את ה... שהוא נפלת על הכנרת, והיה לך פעם אחת שנפלת על הבריכה. עם הצבע זה היה בסוף, נכון, עם הצבע היה בסוף. עכשיו, כמה טייקים, כי הרי אתה בתור שחקן מתחיל, לא תבוא עליי על כל שביומת מתחת לאף ותגיד לו, תשמע, אני עושה שני טייקים, עזור, בוא נגמור את זה. אז אתה זוכר כמה טייקים היו לדברים האלה? כול, אתה זוכר? הוא לא נפל על מים, זה היה... כפיל? כפיל.
את הנפילה למים. אבל בבריכה הוא היה... לא, גם במים הוא היה. גם במים הוא היה. הנפילה. הנפילה לא, אוקיי, זה היה קצת גבוה. אבל היו הרבה טייקים, כאילו, היו... לא, תשמע, הוא איש מוכשר. מוכשר. אז אני רוצה להגיד לך משהו, תשמע. בעקבות כל העניין הזה של כל החליפות, ואומנם זה רק בסרט, אבל אני פניתי לחבר טוב שלי שהוא סמנכ"ל לי קופר, ואמרתי לו, תשמע, אורי נפל כל כך הרבה טעמים למים וכל כך הרבה חליפות נרסו. למה שלא נפנק אותו בחליפה חדשה, שתשתדל הפעם לא להרוס אותה? אז הנה. הנה, תפתחי לי, גם מה הביאו לו, נראה איזשהו חליפה שלא יגיד איזה סתם אריזה, סתם איזה, אני יודע מה. הופה, תראה מה זה, עד אני. איזה חליפה, חברים. לא מאמין! תודה ל... כן, תודה לשמיה. תודה, באמת את ההפתעה. כן, הפונטיה, נכון. אז תשמעו, אני רוצה עם הרבה מחיאות כפיים, תיתנו הרבה מחיאות כפיים לאריה שמר, לקול גולדווסר, אורי שמיר, בילי עדן. ועכשיו אני, בזמן שאתם תדעו, יאללה, אני צריך אותך, בזמן שאתם יורדים מהבמה, אני מזמין את